סע. מה עובר עליך? מה? חיברתי את זה לבד. אתה נתן מצוין. אני רגע... בן זונה, אני רגע רק תראה את הגיטרה שלך, יא בן זונה! בוא'נה, הגיטרה שלי! הגיטרה שלי! הגיטרה שלי! בוא'נה, הגיטרה שלי אבל! יואו! בן זונה! יא בן הילד שלך! כוח סוקטון! יא בן זונה! אני לא מאמין. יואו! תחת החתיכת בן זונה! יואו! יואו! אאו! תחת, אתה מת, אני מגן עליך קטלה. בוא נראה אותך מנגן עכשיו, יא בן סיום של הסרט. רגע.